חמוד, דור רביעי של אופים, זה הרעיון. הייתם מעלים בדעתכם שהג'ירפה והפיל יגשו מרצונם החופשי אל המאמן שלהם כדי לעשות מניקור ופדיקור? זה לא קטע מהסרטים של וולט דיסני, זה ממש כאן אצלנו בספארי ברמת גן. אז איך אפשר לשכנע את החיות לשתף פעולה ועוד עם חיוך? עומר ירדן יצא לראות את הפלא הזה מקרוב, הנה הכתבה. זהו עוד יום רגיל בחייו של יוסי. הבוקר שלו כולל סיבוב קצר בחצר וביקור אצל הקוסמטיקאים. ילד טוב. שגרת הטיפוח הזאת עשויה להיראות לנו כמו דעת פדיקור פשוטה, אבל היא הופכת למסובכת יותר כשהלקוח הוא פיל במשקל של 7 טונות. מיכאל עכשיו משייף לו את הציפורניים. הדרך למפגש עם הפצירה הייתה ארוכה, לקח ליוסי שנים ללמוד להרים את הרגל בדיוק ככה, אבל לא מדובר בגחמה של המטפלים בספארי ברמת גן. דודי, בונבון. האימון הזה מחליף דרכים אחרות לטפל בחיות שהצריכו בעבר גם הרדמה. בזמן שיוסי מחכה שלק הג'ל שלו יתייבש, אנחנו קופצים לפגוש את דורית. דורה! בואי פיצי. דורית! הנה, הנה. שמע אותי. דורה, שלום קטנה. בואי קטנה, שלום לך. מה שלומך? קל הכבד. שיניים, שיניים. קל הכבד. עלי, תראי לנו את הכפות רגליים שלך, קל הכבד לך. מה שראית עכשיו, זה אימון שאנחנו עושים כאן בספארי. למה בעצם לעשות דבר כזה? כשאני מבקש ממנה להסתובב, אני יכול להסתכל על הגב שלה. כשאני מבקש ממנה לנשוח, אני יכול להסתכל על השיניים שלה. אני יכול להסתכל על כפות הרגליים שלה. לימדנו אותה להגיש את העין ולמרוח משחק כשיש לה דלקות. את האימונים האלה עוברים באופן יומי חיות רבות בספארי, מהטיגריסים ועד הגורילות. כדי שנוכל לעשות את זה, אנחנו צריכים להיות במערכת יחסים טובה עם בעלי החיים, שאנחנו צריכים שהם יגשו אלינו, אנחנו צריכים שהם ייתנו לנו לטפל, למדוד להם חום, לתת להם זריקה אם צריך. כל הכבוד. אנחנו מחזקים את הדברים שאנחנו רוצים לראות יותר, ומתעלמים מהדברים שאנחנו לא רוצים לראות. בטר, כן. אנחנו מטפלים להם ברגליים, מלמדים אותם לתת רגל, כדי שנוכל לטלף אותה בצורה נכונה. לטלף זה לעשות פדיקור. בדיוק, כי לג'ירפות יש טלפיים ולא ציפורניים. כדי להבין עד כמה האימונים האלה חשובים, צריך לראות איך התבצע עד עכשיו טילוף של ג'ירפות. הרבה מאוד מטפלים מסביב וניסיון להשתלט על החיה רק כדי לעזור לה. היום ינסו המטפלים לגרום לג'ירפות לעבור את התהליך הזה בצורה קצת יותר ידידותית. יש את דקלה, יש את דדי, יש את דיאנה ויש את דניאלה שתצטרף. שלום. מיכאל מוכן? שלום דקלה. מאחורי דקלה עומדות הג'ירפות בתור מסודר ולא מאוד ישראלי, ממתינות לאימון ובעיקר לצ'ופרים הטעימים שהוא מביא עמו. אני מסדר לה אותו, מבקש רגל. רגל בובי. עוד, עוד ילדה טובה. עוד, עוד. למרות שזה קשה, דקלה ממש לא הולכת לוותר. יופי. עכשיו אני רוצה יותר גבוה, דקלוש. עוד, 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 עוד. מעולד לי. כשהיא ילדה טובה, היא מקבלת מנה גדולה. זה עניין של הימים האחרונים שהיא התחילה להרים את הרגל הארגז. היא לא ידעה לעשות את זה. בצעדים קטנים, בדיוק. אחרי דקלה, מגיעה הנסיכה האמיתית של החצר. מבעה דיאנה. רגל דיאנה. מעולה דלי דלי דלי. רגל. מעולה דלי. כולן יפות, כולן חכמות, אבל רק אחת מצליחה. לפחות בינתיים. זה לא קרה עד לפני כמה ימים. זה מרגש כשהיא שמה את הרגל? רגל אותי מאוד. בסלון היופי של יוסי המצב מתקדם הרבה יותר, הוא יודע להושיט את הרגל בעצמו לעבר משייף הציפורניים. אנחנו משתדלים כמעט כל יום לשטוף לו את הרגליים, לטפל לו בציפורניים ובכף. הטיפול ברגליים שלו חשוב מאוד, הן אלה שסוחבות את 7 הטונות שלו ועוזרות לו לשמור על יציבות. כל פצע עלול לגרום לבעיות חמורות הרבה יותר, ומעקב יומי מאפשר למטפלים לבדוק שהכל בסדר. כמה זמן לוקח לגרום לו לדעת לשים את הרגל ככה? זה לוקח, בכללי זה לוקח המון זמן, זה לוקח שנים. יוסי קצת ילד מחונן. אתם יכולים גם לשמוע את הקול הזה, את הטיקטוקים האלה, הגרגור הזה. זה באמת מסמן שהוא, בדרך כלל שהוא נהנה, הוא עושה את זה. זה הרגע שלנו ביום. מכון הספא סוגר הערב את שעריו, וגם הביקור שלנו בספארי הולך ומסתיים.
אמנם היינו מעדיפים תמיד לראות את כל החיות בטבע, אבל אם לא, לפחות במצב שבו הן מקבלות יחס שגם אנחנו לא היינו מתנגדים אליו בעצמנו. מיד התחזית המלאה לשבת עם טל שמאי, אבל קודם לכן הפסקת פרסומות קצרצרה של 59 שניות.